מפגן כוח צבאי בטיוואן הותיר אחריו מסרים מעורבים. יותר מתריסר טילים שוגרו בבסיס בדרום האי, וזאת ימים ספורים לאחר שסין בחנה את אב הטיפוס למטוס הקרב החדש G-20. ביום שלישי נערך בטיוואן ניסוי טילים נרחב. בניסוי הופגנו יכולות ההתגוננות של טיוואן. המדיה הוזמנה לניסוי שלא נראה כמותו מזה עשור. הניסוי נערך ימים ספורים לאחר שסין בחנה את אב הטיפוס למטוס הקרב J-20. The Taipei authorities understand that they have to adopt some kind of asymmetric strategy or tactics in dealing with the expanding, improving Chinese air force. So there's a lot of debates on whether Taiwan should buy, should acquire more advanced fighters, or they should spend more money on better missiles. 6 מתוך 19 טילים הכתיעו את מטרתם בניסוי שנערך בבסיס צ'ייפנג בחוף הדרומי של טיוואן. נשיא טיוואן מאי ינג ג'או אומר שהוא אינו מרוצה מהתוצאות. סין טוענת בעלות על טיוואן עוד מזמן מלחמת האזרחים של 1949 ואימה שעוד תשיג שליטה על האי. נאמר שלסין יש יותר מ-1,500 טילים המכוונים לטיוואן, לעומתה טיוואן הודיעה שהיא מפתחת טילים המסוגלים לפגוע בערים מרכזיות בסין. ארצות הברית היא בת הברית וספקית הנשק הגדולה ביותר של האי טיוואן, בעוד שבייג'ינג מתנגדת בקולניות למכירת נשק בין טיוואן לוושינגטון.